יוטיוב. היום... אני נטע, אם מישהו עדיין לא מכיר. אני אראה לכם, היום נתחיל עולם חדש, הישרדות. אני אקרא לו הישרדות עם יוטיוב 1. זה יהיה על אזורי ענק, כי אני אוהבת את זה. אפשרות רמאויות פעיל במקרה שאני אהיה חייבת משהו. ותיבת בונוס, לא צריך, כי זה סתם, כאילו סתם, פשוט סתם. טוב יאללה, מתחילים לשחק. רגע, זה ייקח איזה טיפה זמן, אז סליחה. טוב, הנה זה עלה. טוב, דבר ראשון, נתחיל לקחת עצים. כי מעצים הכל מתחיל. תכף אני אכין לי גרזן. מה אני עושה? כל הכבוד לי. טוב. נשים את זה כאן, תכף ניקח את זה. נו באמת. פסה. טוב. אופס. בטעות עשיתי מקוש ברוב חוכמתי. עכשיו נעשה גם גרזן. טוב, גרזן. אני בלי too many items, אני בלי כלום, באמת, בלי רמאויות, כי אני לא מרמה בזה. טוב, אז הנה יש לי גרזנים. ויאללה, בוא נתחיל לחצוב עצים. ניקח לנו מלא עצים. שיהיה לנו לדרך, כי נתחילה לנו בית סוויטה. אחלה בית הולך להיות לנו. אבל ברבע שעה אני אפסיק לצלם, אבל אני אעשה בחלק ב' ממש אחר שאני מפסיקה לצלם את זה, אני אתחיל לצלם פרק חדש. אז כזה, זה לא כזה בעיה. כאילו אני אעלה את זה גם באותו יום, אז אם אתם באמת כאילו רואים את הסדרה שלי, אז אתם תדעו על זה. תירשמו אליי לערוץ, זה בחינם, לייקים זה לא עולה כסף. טוב, זה עץ מאוד גבוה. אני גם... טוב, לא חשוב, הנה. עוד עצים, כמובן. אנחנו נצטרך לפחות משהו כמו 100 עצים, אבל אל תדאגו, אתם לא תצטרכו לחכות כאן את כל הזמן הזה. לחכות עד שאני אחליט לגמור. אז אני כאילו אעצור את הסרטון, ועוד שנייה אתם תראו שיש לי 50. אז רק נסיים את העץ הזה. רק שנייה. אוקיי. אז טוב, בוא ניכנס עוד פעם, פשוט הייתי חייבת רגע לצאת כי זה נתקע. טוב, הכנתי עוד כמה גרזנים.
הרבה מאוד עצים, שתילים. בקיצור, מלא דברים. נראה לי זה מספיק עצים, כל זה. עכשיו השאלה זה איפה נגור. מה אם פה למטה? היי, פחם. בוא ניקח אותו, אנחנו צריכים מלא פחם ללפידים. אז כאן אולי עוד פחם? לא. טוב, נעלה למעלה. טוב, בואו נתחיל לעלות על הרים. אוי. ננסה... נמצא לנו בית נחמד, מקום כזה גדול, מרווח, עכשיו צריך להרוס בו הרבה דברים. כי אני נגד להרוס דברים. אז כשאני עושה את זה, זה רק בגלל שאני חייבת. אולי נלך לפה. צריך מקום גבוה, יפה כזה, מכובד. מקום עם הרבה... מקום. היי, כבשים, אני צריכה צמר לזה שלי. אוקיי, יש לי אחד, לדעתי צריך 3. אז אני אשיג לי מהר. כבשה בואי הנה. ייי. 2 צמר, הנה הכבשה האחרונה. תביא לי צמר כבשה. או, תודה. טוב, ביי כבשה. וואו. תראו, זה בלוקים באוויר. היי, לבה. אמא! וואו. זה היה מלחיץ. עוד שנייה משת עם כל הדברים שיש עליי. וואו. איזה פשלה זה הייתה יכולה להיות עכשיו. טוב, מה שאנחנו יודעים זה שיש כאן לבה. וואי, גילינו את אמריקה, נכון? אני יודעת כבר אני אפילו הרבה את אמריקה. טוב, חכו. מעניין למה שמה זה... רגע. טוב, נראה לי נסתום ללכת למקום בלי מבצע. נראה לי זה מקום מעולה. מרווח. לא צריך הרבה לשבור. גבוה. בדיוק כמו שאני אוהבת. אפילו שיש כאן ערים מהממים ומדהימים בגודל וביופי שלהם. נראה לי שאני אקח את זה. יש שם פמפקין. אני צריכה פמפקינים. זה אוכל. הרבה פמפקינים. איפה כל זה בא? וואו, מלא. אופס. נו. לא, ידעתי שזה משהו יקרה בסוף. אני לא יורדת לקחת אותה. טוב, זה הרבה אוכל. טוב, נעלה חזרה. נראה לי שזה היה המקום. כן, זה היה. טוב, 11 פמפקינים, נוכל להכין מזה כמה דברים. עד עכשיו יש לנו די הרבה דברים דווקא, שזה ממש טוב. וואו, 4 סטים.
מלא. חכו רגע, אני תכף חוזר. טוב, חזרתי. בואו נתחיל לבנות את הבית. אוי, סליחה. אני גרזן, מזל שהכנתי להיות גרזנים. אאו. מה, כבר נגמר 20? טוב, נו, נשאר לנו עוד אחד. יש לנו אבל עוד מלא סטים, אז אין לנו מה לדאוג. כי מבחינת עצים אנחנו מכוסים, יש לנו מלא. אאו. אמרתי, אני אנסה כמה שפחות להרוס עצים ולהרוס את כל הדברים. אאו, אאו. אני די אוהבת פרקור, אבל לא עד כדי כך. אם ראיתם את הסרטון הקודם שלי, בטח הבנתם כמה אני גרועה בפרקור. אוף, למה אני הולכת על שיפט? אורייט. אל תדאגו, יהיה לנו גם רצפה. טוב, יש לי עוד. לא, כבר עברתי את זה. נראה לי זה בערך פה, אני מקווה מאוד שאני צודקת. אם לא, חבל. אני צודקת. איזה קטע. טוב, אתה צריך להתחיל למלא את הרצפה. שאלה זה איך עושים את זה. נגמר להיות סט. זה סתם קשה. טוב, אז אני אחזור אליכם ברגע שאני אגמור. חזרתי, נתקעתי לפעמים במשחק, אבל לפחות גמרתי את הרצפה. לקחתי את כמה סטאקים, וכאילו... בואו נמשיך לבנות. אוי, יש כאן אחד מיותר. רגע, איפה הגרזן? אוי. לא חשוב. רגע, שנעשה צ'סט. בואו נשים רגע כאן את השולחן העבודה ולהכין לנו צ'סט שבה אני אוכל לשים את כל הדברים, כי כבר נמאס לי להחזיק את זה עליי. הנה צ'סט. טוב, נו. נעשה את זה עד לגובה הזה, לדעתי זה מספיק. מספיק מכובד ויפה. מראה שעבדנו על זה קשות. טוב, נגמר לי כל הסטאק. כך, עוד אחד. ואז אני פשוט אלך לקחת לי עוד. אני אעזור את הסרטון כמובן, כי זה סתם זמן שמבזבז לי מהסרטון שלי. כי יש לי זמן מוגבל. מעניין, בעצם כמה זמן אני מקווה תודעת? וואי, רבע שעה, אני חייב לסגור את הפרק. טוב, אז ביי.